חודש אוקטובר, חודש החגים, הוא גם חודש המודעות לסרטן השד. כדי להבין מה המשמעויות של הדבר באזורנו, אנחנו אומרים שלום לדפנה אברהמס, מנהלת המחלקה לקידום מעמד האישה במועצה האזורית גליל עליון. שלום. אז מה באמת זה אומר? אני אתייחס לפעילויות של המחלקה שלנו במועצה האזורית הגליל העליון כחלק מפעילויות שלנו להעלאת המודעות. נושא הבריאות הוא מאוד מאוד חשוב לנו, ומכיוון שאוקטובר הוא החודש המצוין בכל העולם המאבק בסרטן, במחלת הסרטן, אנחנו בעצם מייצרות איזושהי פרובוקציה קטנה, שבעצם אנחנו נותנות לכולם את הסרט הוורוד, שהוא מציין בכל העולם את המאבק בסרטן, ומבקשות מכל הנשים למרוח לק ורוד, שבעצם הלק הוורוד הוא גם הצבע של המאבק במחלת הסרטן, הוא גם איזשהו נושא מאוד מאוד נשי, ודרך הנושא הנשי הזה אנחנו מעוררות את השיח הציבורי, שפשוט אומר לגשת ולהיבדק. גילוי מוקדם מציל חיים. אז את עצמך דוגמה אישית ראויה, את עם לק, את גם נבדקת, אני מניחה. אני כמובן עם לק, אני כמובן נבדקתי. אני גם אגיד למען הגילוי הנאות שאני בת לאימא חולת סרטן השד שהחלימה, וחברה מאוד טובה לשתי נשים מאוד צעירות שחלו בסרטן השד, והן בתהליך ההחלמה שלהן. אז את גם יודעת טוב מכולם לספר שלמרות הסטטיסטיקה ההרסנית, סיכויי ההחלמה גבוהים מאוד. אחת מכל שמונה נשים תחלה בסרטן השד. הגילוי המוקדם של סרטן השד מביא להחלמה מלאה. שהחלמה מלאה זה אומר חצי שנה או שנה לפי הפרוטוקול של טיפולים, וזהו, החלמה מלאה ואריכות ימים. ולכן אנחנו אומרות לעשות את הבדיקות הפשוטות, להתקשר כוכבית 2700, להזמין תור בכירוגית, לעשות בדיקת שד, ואחר כך לפי הגיל ללכת לממוגרפיה, לאולטרסאונד ולמה שצריך. איך התגובות עד כה, דפנה? אנחנו יודעות מהשנים הקודמות שנשים הולכות להיבדק כתוצאה מהקמפיינים האלו. זה פשוט מדהים מה שזה מייצר. קודם כל, השיח הנשי ישר מעלה, מציף את הנושא הזה, שכולם יודעות את הנתונים, אבל נורא מפחדות. אני יודעת, אני מפחדת. ובעצם מה שאנחנו עושות, תוך כדי מריחת הלק, תוך כדי השיח הנשי, זה להגיד לנשים, את מפחדת, אבל זה החיים שלך, זה מציל חיים. בואי נעזור לך, אפילו אני עוזרת להם להתקשר, לקבוע את התור וללכת להיבדק. יפה. בהיבט הצפוני יש לנו מה להרחיב? יותר רופאים, פחות רופאים? המאפיינים, מבחינת הרפואה, המאפיינים הם מאוד טובים, כי יש לנו פה רפואה ציבורית מאוד מאוד תומכת. וגם התהליך הוא מאוד פשוט, אין פה שום פרוצדורה מסובכת, זה או בתהליך הראשוני בדיקה ידנית של רופא חירוג, בשלב השני בדיקת ממוגרפיה, התהליך הוא מאוד פשוט, מאוד קל, התשובות הן מאוד מהירות, ובעיקר, אני אומרת כל הזמן, מצילות חיים. אנחנו נתנחם בנתונים האלה, ובזאת גם נסיים. דפנה אברהמס, תודה רבה לך על הדברים הללו. תודה רבה לכם, הרבה בריאות.